ערב יום השואה. כמה מילים לעילוי נשמת הנספים. מה אנחנו עושים ביום שלנו כדי שזה לא יחזור שנית? אנחנו יכולים לשאול את עצמנו מה אני, אדם קטן ופשוט, יכול לעשות כדי שזה לא יקרה שנית. לכאורה איך נשפיע על הנאו-נאצים, על הדיקטטורים המטורפים? ובכן התשובה זה שכל העולם הוא גוף אחד. כך אומרת תורת הקבלה וכך אומרות הרבה תורות רוחניות בעולם. אם אנחנו בולעים תרופה, היא נכנסת בפה אל הקיבה, הופכת בסוף לדם, ולמחזור הדם משפיעה על כל הגוף. אותו דבר אם בולעים רעל. אז התרופה שאנחנו יכולים לבלוע זה מעשים טובים. ברגע שעושים מעשה טוב, הוא פשוט משפיע על כל הגוף, משפיע על כל היקום. אז מעשה טוב שאני עושה פה, בהונג קונג שבסין, משפיע בעצם בסופו של דבר על כל הגוף, על כל העולם. תורת הקבלה אפילו נותנת עצה יותר פרקטית, לתת צדקה כל יום. אפילו מטבע אחת של צדקה, אבל כל יום זה מחדיר בתוכנו את הטוב לב, וככה אנחנו משפיעים על כל העולם. תמיד אנשים שואלים אותי את השאלה, נו, ומה אתה חושב, שעכשיו החמאסניקים יתחילו לתת צדקה? ובכן, גבירותיי ורבותיי, אנחנו לא יכולים לשלוט על מה שעושים החמאסניקים בצורה ישירה, ואנחנו יכולים לשלוט על מה שאנחנו עושים. אז ברגע שאנחנו נותנים צדקה וכל יום, אז אנחנו משפיעים על כל העולם, גם על מה שעושים החמאסניקים וגם על מה שעושים הסינים. והדברים האלה כמובן לא קשורים רק ליום השואה, אלא הם קשורים לכל יום ויום ובעצם למצב שהעולם נמצא בו. אז אם אנחנו רוצים שיהיה שלום בעולם, אז כדאי שנתחיל לפעול. הכל תלוי רק בנו. תודה רבה. Didn't you